במקרה או שלא במקרה, יצרנו מול בית כנסת, היום שבת, ואני רוצה לדבר, כי שושנה קשה לה ללכת ואין לי שתי עגלות, רציתי לדבר על מה שקרה במירון, ולמה זה בכל הרשתות, אפילו הבת שלי שגרה מאוד מאוד רחוק, שמעה על זה. בכל העולם מראים את התמונות, הדימויים האלה, וחושבים ככה שאנשים חושבים, הם רואים טלוויזיה, הם חושבים שכולם פה חרדים. אז רציתי להגיד משהו על הקהילה החרדית והתגובות שלהם למה שקרה. א', כמובן שהאשמה היא אף פעם לא אחריות שלהם. הם לא החליטו להצטופף. הם לא... מי שארגן את זה כמובן, שזה לא אשמתו, זה אשמת המשטרה. ואחרי שהמשטרה זורקים עליהם דברים, קוראים להם נאצים, אז בטח שהם לא רוצים לעמוד, אומרים, בסדר, תעשו מה שאתם רוצים. עכשיו, הברכה הגדולה, הנקודה החיובית בכל הדבר הזה, זה שבנות ונשים לא נהרגו ולא נפצעו. ולמה זה? כי יש אפליה, יש חגיגה, יש הילולה, איפה הנשים? נשים לא. כי כל כך מעריצים ומעריכים את הנשים שהם, הנה אנחנו מול בית כנסת, מי שמה עולה לתורה, מי במרכז, גברים. עכשיו, המנטליות הזאת היא משפיעה. בתור מי שהייתה הולכת לבית כנסת בשבת כדי להרגיש את הרוחניות, באיזשהו מקום הרגשתי את האפליה. שאלתי את עצמי מדוע בית כנסת סטנדרטי, קונסרבטיבי, אורתודוקסי, נשים יש להם תפקיד כל כך קטן, אז כמובן הם משבירים, אנחנו מעריצים את הנשים, מעריצים אותם, אבל לא נותנים להם תפקידים. רק אצל הרפורמים, שזו תנועה שהם שונאים יותר מאשר הם שונאים את שונאי ישראל, רק בתנועה הרפורמית נשים יש להם איזשהו שוויון. וזה גם קצת מגוחך, כי יש איזושהי מסורת כלשהי, ושאישה שמה כיפה זה לא עושה אותה שווה. עכשיו, למה בכנסת יש כל כך מעט נשים, כשאנחנו יותר מ-50% מאוכלוסייה? התשובה היא בבית הכנסת, התשובה היא בשטיפת המוח שאנשים עוברים במשך דורי דורות. אפילו אמא שלי זכרונה לברכה, שעזבה את הדת והתחילה ממש לא לאהוב את הדת היהודית אחרי שהיא גדלה בבית דתי, פשוט היה לה יחס מפלה כלפי בנים לבנות. היא פשוט נתנה יחס הרבה יותר טוב לבן היחיד שנולד לה מאשר הבנות. ולמה זה? הדת שמכתיבה לנו כללים מסוימים כלפי נשים וגברים, שהגברים הם המרכז. ושלא נדבר על זה, על שכבה נוספת של התרבות המערבית, שלהתחתן ולתפוס גבר זה נורא נורא חשוב. ואישה שלא תפסה גבר היא לוזרית, אלא אם כן היא לסבית ואז יש לה כאילו תירוץ, אבל אישה הטרוסקשואלית שאין לה בן זוג נחשבת פגומה, לוזרית, מה לא הצלח. זה חלק מסיפור ההצלחה של אישה שהצליחה לתפוס גבר, להקים איתו בית, לא משנה אם הוא מתעלל בה, לא משנה אם הוא בוגד בה, לא משנה אם אין תקשורת בבית, העיקר להיות עם גבר. זה מה שמכתיבים לנשים בעולם החילוני. עכשיו תקחו את השכבה הנוספת של העולם הדתי שמכתיבה עליונות של גבר, אז איזה סיכוי יש לנו בכלל לקבל איזשהו דימוי עצמי חיובי כלפינו כבנות וכנשים? והתשובה היא, הסיכוי שלנו מאוד נמוך. וזה מסביר מדוע יש כל כך מעט נשים בכנסת, מדוע למרות שנשים כל כך מצליחות, לומדות בפקולטות שבעבר היו סגורות לנשים וכו' וכו', עדיין מי שמנהל את העניינים זה הגברים. מי שמנהל את המדינה זה הגברים. יש לנו יושב ראש, מפלגת העבודה, כמה קולות היא כבר קיבלה? אישה מהממת, מרב מיכאלי, וכמה כבר הצביעו בשבילה? אז למה רק 7 מנדטים עם יותר מ-50% מהאוכלוסייה היא נשים, ומרב מיכאלי מייצגת את הנושאים שחשובים?